שלום, כאן אביגיל אמסטר מווקל יוגה. האם אחרי שאתם מדברים באופן ממושך, או אחרי שאתם שרים, אתם מרגישים עייפות? אם המצב הוא כזה, כדאי מאוד מאוד לשים לב האם לפני כן ביצעתם חימום קולי. אז למה לנו לעשות חימום קולי? בדיוק כמו בספורט, לפני שאנחנו מפעילים מאמץ על השרירים, מאוד מאוד חשוב לעשות חימום כדי לאפשר בהדרגתיות לשרירים להיפתח ולהתרגל ולהתחמם, וכאשר הם חמים ופתוחים, אז השריר מתחזק ואנחנו שומרים על הבריאות של השרירים ושל כל הגוף. אז היום אני אראה לכם 5 תרגילים של חימום קולי שאני עושה אותם בעצמי לפני שאני שרה ולפני הרצאות, ותרגילים שאני מלמדת את התלמידים שלי. אז תרגיל מספר 1, טיפופים. טיפופים עוזרים לנו להוריד ולהוציא את המתחים מהגוף בצורה מאוד מאוד יעילה ומהירה. מאוד מאוד חשוב לפני שאנחנו מתחילים לדבר מול קהל או לשיר, לשחרר את המתחים. זה גם עוזר לנו להביע את עצמנו יותר בקלות, ועוזר למיתרי הקול שלנו להשתחרר ולכל הגוף. אנחנו נתחיל עם טיפופים בפנים, מצח, לחיים ולסת, גם על הגרון, על החזה. אפשר גם לקחות את הידיים. אפשר חזק, זה משפר. גם על הבטן, כל הזרועות. ממש להרגיש כמו שאנחנו עושים את זה עם בגדים שמנערים. ככה אנחנו עושים עם השרירים, רגליים. ניקח נשימה עמוקה. ונלדף את הכל. תרגיל מספר 2, תרגיל שעוזר לנו להרגיע את מערכת העצבים. מערכת העצבים נמצאת בגב שלנו. כאשר אנחנו משחררים את הגב, אנחנו נרגעים, ועל ידי כך אנחנו מחממים את כל הגוף שלנו ומרגיעים אותו. הדבר שאני מאוד מאוד אוהבת לעשות, זה להרכין את הסנטר למטה, וחוליה אחר חוליה אני מתכופפת, יורדת לאט, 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 לאט. ותוך כדי הירידה הזו, אני מוציאה צליל על סמך. אחרי שהגעתי עד למטה, אני פשוט עולה למעלה. ניקח נשימה עמוקה למעלה, ונשחרר. אז מומלץ לעשות את התרגיל הזה לפחות 3 פעמים. להוציא את הצליל על בזמן הירידה, כשאתם צריכים אוויר, פשוט קחו את האוויר בקלות, ותמשיכו לעשות את זה ברצף עד לעמידה. אז תרגיל מספר 3, הוא יהיה טיפוח הפנים ושחרור שרירי הפנים. אנחנו פשוט עושים מסאז' אל הפנים שלנו, ותוך כדי שאנחנו עושים את המסאז' אנחנו מפיקים את הצליל על נדמיין את הצליל הזה מבוברט באצבעות של הידיים שלנו. התרגיל הזה עוזר לנו לשחרר את כל שרי הפנים, ועל ידי כך לשחרר את מיתרי הקול. מה גם שזה תרגיל שעושה את אור הפנים מאוד מאוד יפה. לפחות 5 צלילים כאלו. כל פעם לפני שאתם מפיקים את הצליל, שאפו מהאף. תרגיל מספר 4, עיסוי לגרון. גם בגרון אנחנו אוספים מתחים, וככל שאנחנו מרפים ומשחררים, מיתרי הקול יכולים לעבוד באופן נהדר. במצב האולטימטיבי, כאשר אנחנו רגועים, הם נושקים אחד לשני בצורה הרמונית. ועל כן, אנחנו עכשיו נשחרר את הגרון שלנו על ידי עיסוי. שימו לב אילו מקומות בגרון שלכם מרגישים קצת יותר מקובצים. דמיינו אותם נפתחים כמו עטפה של מים. בזמן השאיפה, תרגישו איך אתם מרחבים. ולאחר מכן, הפיקו את הצליל על אה. אז בטח יכולתם לשמוע שהקול שלי מעט רועד עם העיסוי. זה טבעי וזה בסדר. זה רק אומר שהמיתרים משתחררים. כל כך נעים לי, אני יכולה להמשיך ככה עוד חצי שעה. אני ממליצה לכם לעשות את התרגיל הזה שוב, לפחות כמה רגעים או לפחות כמה נשימות, כדי באמת ללמד את הגרון שלכם להשתחרר לחלוטין. ותרגיל 5, שהוא יהיה האחרון, תרגיל שאני קוראת לו תרגיל
עכשיו, למה שאנחנו נעשה את הצליל המצחיק הזה? כשאני למדתי באקדמיה, אני זוכרת שכל תלמיד לפיתוח קול היה לומד את התרגיל הזה. זה תרגיל גאוני, הוא תרגיל מצוין. למה? כי הוא עוזר לנו לשחרר את הלסת. בלסת שלנו מצטברים המון המון מתחים. אם אנחנו באים אל תוך השירה, או אל תוך הדיבור הממושך שלנו עם לסת שהיא מעט מקוותת, אז אנחנו עלולים מאוד להעמיס על מיתרי הקול שלנו. לפני שאתם שרים, ולפני שאתם מדברים הרבה, ממליצה וחום לעשות כמה שניתן את התרגיל על טוב. אז אם בהתחלה הציל הזה לא כל כך יוצא לכם, זה בסדר, אתם תראו שעם הזמן זה יקרה. אנחנו לוקחים שאיפה, עוצרים לרגע, ומשחררים. שאיפה, עוצרים לרגע, ועל ידי כך הלסת משתחררת ומיתרי הקול משתחררים. אתם יכולים לעשות את התרגיל הזה מלמטה למעלה, כלומר, או מלמעלה למטה. תרגיל מצוין, ממליצה בחום. אז זכרו, היו לנו חמישה תרגילים. הדבר הראשון, לשחרר את המתח מהגוף, לתופף על הגוף ולהוציא את המתחים. דבר שני, לחמם את הגב, לשחרר את המתחים ולחזק את מערכת העצבים שלנו. הדבר השלישי שעשינו זה עיסוי לפנים ולגרון, ולאחר מכן תרגילה. אז ככל שתעשו את התרגילים האלה יותר, אתם תראו שמיתרי הקול שלכם נהיים רפואיים יותר וחזקים יותר וגמישים יותר. כך תוכלו ליהנות מהפוטנציאל האדיר שיש בהם. תוכלו לעלות למעלה בשירה, לרדת לצלילים נמוכים, להרגיש איך המשך הצלילים שלכם ארוכים יותר, והכי חשוב, להרגיש שהדיבור והשירה קלים. אני מאוד אשמח לשמוע איך היו התרגילים בשבילכם. רשמו לי בתגובות. ירשמו לערוץ היוטיוב שלי, ואני מזמינה אתכם גם להיכנס לאתר שלי, שרשום כאן למטה, שתוכלו להתעדכן בסדנאות ובשיעורים שאני מעבירה. ועד אז אני מאחלת לכם שירה ודיבור נעים. להתראות.